דבורי אהובה שלי, אני מאחלת לך מלא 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 בהצלחה, ואני יודעת כמה את מתרגשת, ויהיה לך מדהים, אני בטוחה, וכיף לכל מי שיהיה איתך, הוא זכה בך, וזו חוויה מדהימה מדהימה, ובאמת, את החברה הכי טובה שלי בעולם, ואני מתה מהמחשבה שיש לי פה עוד איזה 3 שבועות בלעדייך. כל התקופה הזאת הייתה מדהימה רק שהייתי איתך, ובאמת אני חייבת אותך בעולם ומאחלת לך מלא בהצלחה. טוב, דבורה, בהצלחה בגיוס. שתהני בשירות שלך, ושתציע הרבה, ושתעשי הרבה דברים משמעותיים ותהני מאוד מהשנתיים האלה, שיבוא לך ממש מהר. וזהו, אני אוהב אותך ובהצלחה. דבורה אהובתי, אני מאחלת לך המון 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 בהצלחה בגיוס. אני בטוחה שתהני, ושיהיו לך שנתיים ממש משמעותיות, ושתצליחי להפיק מהן את המיטב, כמו שאת תמיד עושה מכל דבר, ושבטוחה שתמצאי מלא חברים ותהני עם כל מי שתהיי, ותחזרי לבקר הרבה, כי היא ממש נתגעגע. נשיקות. היי, דבורה. היי. אוקיי, אנחנו מאחלים לך המון בהצלחה בגיוס, ואנחנו גאים בך, ותהני בתפקיד כמה שאפשר. אני ידעתי שאת היית אמורה להיות במודיעין ולא סיפרו לך מה, ואז עשית ויתור ואני לא זוכר על מה. אז מה היא עושה עכשיו? היא תצפיתנית נראה לי. לא, היא תצפיתנית בסוף. אנחנו כאילו מנחים כזה, נכון? כתבי שטח. אנחנו כתבי שטח ואקס פקטור. דבורה, היא תצפיתנית ואנחנו מאחלים לך המון בהצלחה. מלא מלא בהצלחה. תצפיתנית. אנחנו דואגים לך מאוד וסומכים עלייך. אנחנו באמת אוהבים אותך ותחזרי הרבה בבקשה. ואל תצאי לקצונה. תצאי. צבא זה די חרה. דבורה יקרה. מכיתה א'1 עד כיתה י"ב-5 היינו ביחד באותה דרך, ועכשיו את מתחילה דרך חדשה בלעדיי. אני מאחלת לך שתכירי המון אנשים, שתצחיקי את כולם ושתקסימי אותם עם החיוך המדהים שלך. אני כבר מתגעגעת אלייך וממש חשוב לי שנשמור על קשר, אני אוהבת אותך הכי בעולם. דבורי אהובה שלי, רגע, אין לי מה להגיד, אני לא יודעת איך להגיד את זה בעל פה. שנייה, אני לא יכולה, תעצור שניות. ואני רוצה לאחל לך ממש מלא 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 בהצלחה עכשיו, בכל התקופה הזאת שלך. די, נו, אני מנסה, אני התכוננתי, רגע. די, את מביך אותי מטרוף. אוקיי, מההתחלה. טוב, דבורה, בהצלחה שיהיה לך, בגיוס שלך, ואני מקווה שתהני ממש בשירות שלך. טוב, חלאס, אני מקווה שיהיה לך מאוד משמעותי. טוב, די, ושתהני, אצליח הרבה ו... טוב, זה לא. דבורה אהובתי, אני מאחלת לך המון... מה זה הגזם הזה? דבורה יקרה שלי, מכיתה א'1 ועד י"ב-5, אנחנו ביחד. חבר'ה, נו באמת, תפסיקו! שיו, נו, אני לא יכולה, אני לא זוכרת... לא, לא! אני לא יודעת מה להגיד. מה אומרים לגיוס? אתם הולכים להגיד לי? אני לא יודעת מה אומרים לגיוס. כן, גם אם זה קוראים לגיוס, לא? אה, זה גיוס? המון מזל טוב. מה אומרים? מזל טוב ובהצלחה בהמשך. כי אני מגיע לציץ שלי. נוגה, מה את עושה? אני מתצפתת. תצפיתנית. יואו, איך אני אוהב את דבורה. אני אוהבת את דבורה. כולנו אוהבים את דבורה. דבורה, מיקי ביאל לובים.